צבי מזה לשעבר שגריר ישראל במצרים. שלום וערב טוב לך. קבורה חשאית בבית קברות ציבורי, כך נקבר הנשיא לשעבר מורסי. אחת הסיבות היא כדי לא לעורר מהומות, אבל יש כאן גם אמירה מאוד גדולה. אין ספק, קודם כל, זה מנהג של האסלאם לקבור את המתים מיד. גם זה נעשה אצלנו דרך אגב, ביחס למחבלים או לכל אדם מן השורה באסלאם. נכון שכאן במקרה זה הם בהחלט רצו למנוע התקהלות. המדובר באחים מוסלמים זה ארגון שהוצא מן החוק והוכרז כארגון טרור, לא צריך לשכוח את זה. ואנשיו נהרגו על ידי סיסי, כך שהמצב הוא מאוד מאוד עדין, ולכן היה צריך לסיים את זה במלוא המהירות, ואני חושב שהוא עשה מה שהיה צריך לעשות, אבל אדם מת, נפטר מדום לב. כנראה, אם כי יש שמועות, השמועות לא ברורות, שכן היה ניסיון רצח, לא ניסיון, קשה להאמין. כל פנים, הוא היה בין 67, 5 שנים בבית סוהר, עם בעיות לב, בעיות בריאות אחרות, וזה מה שקרה. אני לא חושב שזה ישנה את ההיסטוריה. ההיסטוריה השתנתה כאשר סיסי לקח את השלטון, אחרי מרד האזרחי דרך אגב, נגד מורסי שייצג את האחים המוסלמים וניסה להקים דיקטטורה מוסלמית, אסלאמית, כן. במצרים, והקהל סירב, הצבא עזר ולקח את השלטון. זה כבר נעשה, זה שהוא נפטר עכשיו, אוקיי, עצוב, אבל זה הסיפור. כן, ובינתיים, כמו שאמרת, ארגון האחים המוסלמים טוען שמדובר ברצח מתוכנן ודורש לפתוח חקירה בינלאומית. יש חשש להערכתך מפרוץ מהומות? תשמעי, אני לא חושב שיקרה משהו. האחים המוסלמים הוחלשו. הוחלשו מאוד, כן, אחרי שסולקו מן השלטון. והוכרזו כארגון טרור, וכל הארגונים שלהם השונים פוזרו, הכספים שלהם הוחרמו, המנהיגים שלהם נמצאים בבית סוהר, ומעט הצליחו לברוח, ונמצאים או בטורקיה או בקטר. אני לא חושב שהם פתאום יתעוררו כמו הפניקס ויתחילו לעשות משהו גדול, אין להם את הכוח לעשות את זה, אבל מה? יש היום תקשורת, יש היום ערוצי טלוויזיה, יש להם ערוצים שנמצאים בקטר ובאלג'זירה ואחרים, ובטורקיה, והם ינסו לעשות הרבה רעש כדי להבאיש את ריחו של סיסי ושל מצרים בשלטונו של סיסי. אבל אני לא חושב שמשהו גדול יקרה. האחים המוסלמים מבקים אותו, זה נורמלי. אצלנו בישראל ראאד סלאח, שהוא ראש האחים המוסלמים, ראש תנועת האחים המוסלמים בישראל, גם כן איים שיעשה, שאלוהים יודע מה יקרה אחרי שמצרים רצחה אותו. אבל האחים המוסלמים רצחו הרבה יותר אנשים מאשר קבוצות אחרות. כן. האחים המוסלמים של מצרים ומדינות אחרות נמצאים מאחורי אידיאולוגיה שמפעילה את המדינה האסלאמית, אל-קאידה, השבאב בסומליה ובוקו חראם בניגריה. אז כן. לא צריך לשכוח את העסק הזה. זה שהוא נפטר, נפטר. אללה ירחם, אומרים בערבית. כן, אתה היית במצרים, בהפיכה הצבאית שהראה שם ב-2011 ו-2012. מה הסיכוי שנראה דבר כזה קורה שוב, או מה מצבם של האחים המוסלמים כיום במצרים? לא, עכשיו לא יקרה, לא חושב שיקרה משהו מיוחד. הפעולה, ההתקפה לשגרירות הייתה, עד כמה שאני זוכר, ב-2012. אני לא חושב שכזה דבר עומד לקרות עוד פעם. זה היה מקרה חד פעמי, שבו, זה היה, דרך אגב, תחת השלטון הצבאי, אחרי שמוברק הודח. אחר כך ברור, היה לנו קשה, אנחנו התפנינו מהשגרירות, אם את זוכרת. התפנינו מהשגרירות, והשגרירות לא תפקדה במשך כמה שבועות או כמה חודשים, אבל אחר כך, בהסכמת מצרים, חזרנו לפתוח את השגרירות בבית השגריר עצמו, לא בבניין שבו היא הייתה מקודם, והיחסים עכשיו בהחלט סבירים. השגרירות מתפקדת, השגריר נמצא שם, הוא דוד גוברין, הוא ידוע. יש לנו שיתוף פעולה טוב עם סיסי, בייחוד בניינים ביטחוניים, וזה הולך יפה מאוד. לשתי המדינות יש אינטרס לשתף פעולה מול המדינה האסלאמית שמפעילה טרור בסיני, ועל זה עובדים כפי שצריך לעבוד. אני לא חושב שמשהו גדול יקרה. חדשות מעולות לרגישים במשפחה. חלב תנובה דל לקטוז, עכשיו גם ב3% שומן. כאן בארץ, משום מה, התקשורת, חלקים בתקשורת, לא כולם, כן, החליטו שעומד לקרות משהו היום ונורא, מת סיסי, אבל האחים המוסלמים במצרים מתו לפני 5 שנים, כן, כאשר פגעו בהם קשות, אחרי שניסו להקים דיקטטורה אסלאמית. כן, צבי מזל, לשעבר שגריר ישראל במצרים, תודה רבה לך.
על הדברים האלה. תודה רבה לך. ערב טוב.